הג'ינס נראה קצת צמוד עליך. זה סקיני, אוי, יואו, אני גם שמן. סקיני. אז תפתח איזה כפתור, זה בסדר. פתחתי כבר, לא פתחתי. פתחתי כבר, כפתור. צריך לפתור גם תחגורה לי פשוט. אני מביא לך טרנינג, הוא רוצה. כן, יש לי חבר שיש לו חברת כזה. לא סטארט-אפ, אבל הוא מחפש משקיעים, והוא אמר לי, תשמע, זה אסון. הוא אמר לי, זה אסון, אתה לא קולט מה קרה, שכל נפלו החברות האלה, לא זוכר, ההשקעות הגדולות האלה בניו יורק, הוא אמר לי, אתה לא מבין איזה חברות נפלו. אתה לא מבין מה הולך להיות פה. סתם אמר לי את השמות שלהם, ואני לא מבין בזה. כל הפרימן, לא זוכר כל החברות האלה, מורגן, לא יודע מה, צ'ייס, לא זוכר. מלא פרסומות נכנסו, ואני בארצות הברית, אתה יודע, בניו יורק, ואנחנו כל העיר נורא עסוקה, אמרתי, מה אתה מדבר? החודש הזה היינו הכי עסוקים שיש. אתה רואה לאט לאט, פתאום דברים מתחילים לייצר. פתאום היה איזה פרסומת שעשינו למרצדס, וזה היה, אתה יודע, עושים בידים. יש רעיון לעשות מסע פרסום, שנגיד של איזה $1,000,000, שמרצדס רוצים לשים עכשיו, ומלא חברות מתחרות על המסע פרסום הזה, כאילו מי יעשה את הפוסט. ומלא חברות התחרו בניו יורק וזה וזה, וכולם התחרו, ולא ידענו מה לעשות, ועשינו כל מיני טסטים וזה. פתאום בא האיש של הסיילס, ואומר לי, תשמע, כל הפרסומת הזאת נעצרה, עצרו את הכל. לוקחים את הפרסומות של שנה שעברה, ומשתרים אותם השנה עוד פעם, לקריסמס. עכשיו, קריסמס זה הפרסומות הכי גדולות של השנה, זה הקנייה הכי חשובה כאילו. עצרו את הכל, כל נושא הפרסום, עושים פרסומות משנה שעברה. וזה מכה שאתה לא מבין, כאילו. אף אחד לא הרוויח את הפרסומת, כי אין פרסומת בעצם. ואז קלטנו שיש מכה, כאילו, שיש בלגן. ואז אתה רואה את זה מחלחל לכל מקום. פתאום כל הקליינטים אומרים, אולי אתם יכולים לעשות את זה יותר זול, אולי בעצם אפשר לעשות את זה ככה, אולי בעצם אפשר לעשות את זה בכלל עם תמונות סטילס של איזה זה עם איזה טקסט. בקיצור, אתה מתחיל לראות את ההידרדרות, מתחיל להידרדר, אנשים מתחילים להיות בדיכאון. הבן אדם של המחירות, פתאום אתה רואה אותו סגול, כחול, בבוקר, כולו הוא לא יודע מה לעשות, לא באמת, הוא לא יודע כבר מאיפה לגרד עבודה. הוא יושב עם סטורי בורדים, לא אקטואלי, לא אקטואלי, לא אקטואלי, לא אקטואלי. זה היה מאוד מלחיץ. איך אתה אוהב את הסימילק שלך? את הסימילק. שים לי קצת לק בבקשה על הציפורניים של הבעונות. גילי בטח לא תמיד, נכון? די, נו, אני לא יודע, חיים, נו, לא טוב, אתה לא יודע. ג'ינס. גם ככה נורא מלחיץ אותי. את יכולה להגיד לי מזל טוב, אבל מה, את יודעת. לא אומרים מזל טוב, יובל, אם אתה כבר בקטע של ג'ינס. אז מה אומרים? בשעה טובה. בשעה טובה. אז את יכולה להגיד בשעה טובה. בשעה טובה. וואו. היא אמרה נכון, היא אמרה נכון. כן, אמרת? זאת אמרת? אני תמיד נתתי כתף לשאיפות הקריאטיביות החומריות שלכם. אני חושב. של חיים. שמה, לא הספקתי? אבל סתם, תמיד אחרי שהסרט שלך לא התקבל בברכה, היה לי מה זה נקיפות מצפון, שאולי העצות שנתתי לך לא היו עצות טובות. זה הבחירות שלי בסופו של דבר, זה שודדת על עצות. כן, אבל אתה יודע, זה תמיד יש תחושה כזאת שלפעמים אני מתערב, אני מקלקל, אתה יודע, יש לי את הבעיה הזאת עם עצמי. זה קורה, אני לא יכול להכחיש, לא יכול לא, גם בעבודה יש לי את זה. עוד פעם, אני אומר, נגיד שאיזה פרויקט לא מצליח, אני אומר, אם לא הייתי מתערב, אולי זה כן היה מצליח. ואם הוא כן מצליח, אני אומר, לא, ואם אני לא מתערב והוא לא מצליח, אני אומר, אולי אם הייתי מתערב, הוא כן היה מצליח, אתה יודע מה מתכוון? אתה לא יודע איפה לתת את הטאץ'. כי כאילו יש לי גם את הבחירה הזאת, שאני יכול לא לפרויקט להתנהל כמעט בלי שאני מתערב, כי אתה פשוט לאנשים לעשות את שלהם, או להתערב, אתה יודע, לשנות את ההתרחשות. כך וכך יש לך את האחריות הזאת. כן. כאילו, אם אני לא עושה כלום, זה בחירה שלי. אז יכולים להגיד לי, אוקיי, למה בחרת לא לעשות כלום? ואם אני עושה משהו, אז אומרים, למה בחרת כן לעשות משהו? זה, אתה יודע, זה הקטע של מנהל, שאתה יכול...